שלום, אני המפקדת מיתר, והיום נדבר על מערכת העיכול. בשיעור נלמד על המערכת, מבניה ותפקידיה השונים. נתחיל בתפקידיה של מערכת העיכול. למערכת 3 תפקידים עיקריים. פירוק המזון הנכנס לגוף כך שיוכל להיספג בדם, ספיגת חלקיקי המזון, המים והמלחים לדם, והיפטרות מהפסולת שנשארת מתהליך העיכול, שזאת בעצם הצואה. כעת נעבור למבנה מערכת העיכול. מערכת העיכול מתחלקת לשתי קבוצות עיקריות של איברים. הקבוצה הראשונה היא האיברים הראשיים דרכם עובר המזון, והקבוצה השנייה היא איברי העזר למערכת העיכול. נתחיל בסקירת האיברים הראשיים. הפה אחראי על הפירוק ההתחלתי של המזון. הפירוק בפה הוא מכני וכימי. הפירוק המכני מבוצע על ידי השיניים בפעולת הליסה, והפירוק הכימי מבוצע על ידי הרוק. הלוע הוא צינור שרירי שאחראי על מעבר המזון מחלל הפה לצינור הוושט. הוושט היא צינור שרירי באורך של כ-25 סנטימטרים. היא מחברת בין הלוע והקיבה. בצינור זה עובר המזון הלעוס והנוזלים אחרי בלייתם. לפני שנמשיך, נעבור על מנגנון חשוב הפועל לאורך כל מערכת העיכול ונקרא פריסטלטיקה. פריסטלטיקה היא תנועה גלית המאפשרת דחיפה של המזון. המנגנון בנוי כך שגם אם נעמוד על הראש, המזון עדיין ירד למטה. כעת נדבר על הקיבה. הקיבה היא שק שרירי חלול, והיא מהווה את האיבר הרחב ביותר במערכת העיכול. היא ממוקמת בחלל העליון הקדמי של הבטן, מתחת לשרעפת. בקיבה מתבצע פירוק מכני וכימי של המזון. רמת החומציות בקיבה גבוהה מאוד ונעה בין pH 1 ל-2. הקיבה מוגנת על ידי רירית בדפנותיה הפנימיות, אשר מונעת פגיעה על ידי החומצות החזקות. אחרי הקיבה מגיע התריסריון, שהוא מהווה את החלק הראשון במעי הדק. אורכו 25 סנטימטרים או כתריסר אצבעות, ומכאן שמו. התריסריון בסיסי יותר ביחס לקיבה, ורמת ה-pH בו היא 8, כך שהמזון החומצי שיגיע מהקיבה מנוטרל. אל התריסריון מגיעים אנזימי לבלב ומיצי מרה, העוזרים לפירוק כימי של המזון, בעיקר שומנים. המעי הדק הוא צינור מפותל שאורכו 7 מטרים. במעי הדק מתבצעת רוב ספיגת המזון דרך כלי הדם שנמצאים בדפנות המעי. חלקו הפנימי של המעי בנוי מסיסים, מעין בליטות ושקעים אשר מגדילים את שטח הפנים של המעי ומגבירים את היכולת שלו לספוג את המזון. לאחר מכן מגיע המעי העיוור. המעי העיוור הוא חוליה המקשרת בין המעי הדק למעי הגס. במעי הגס נספגים מים, מלחים וויטמינים, ובו מיוצרת הצואה. בסוף המעי הגס מגיעה החלחולת, שנקראת גם המעי הישר או הרקטום. החלחולת היא חלקה הסופי של המעי הגס. בקצה שלה נמצא פי הטבעת. פי הטבעת הוא הפתח בקצה התחתון של מערכת העיכול, וממנו נפלטת הצואה. הוא נשלט על ידי שרירים טבעתיים רצוניים ובלתי רצוניים. בחלקה הימני התחתון של הבטן קיים האפנדיקס, או בעברית התוספתן, שבעבר שימש כאיבר המסייע לעיכול תאית, אבל עם תהליך האבולוציה הוא התנוון והפך לחסר תפקיד במערכת העיכול. דלקת בתוספתן יכולה לגרום לניקובו ולזיהום בטני נרחב שיגרום לסכנת חיים ממשית. כעת נעבור לאיברי העזר של מערכת העיכול. נתחיל בכבד. הכבד נמצא בבטן הימנית העליונה, והוא אחד האיברים הגדולים בחלל הבטן. משקלו מגיע ל1.5 קילו. לכבד 4 תפקידים משמעותיים מאוד. ניטרול רעלים, ייצור מנגנוני קרישה, ייצור כדוריות דם אדומות בעת הצורך, וגם מחסן לכדוריות דם זקנות. הכבד מקבל אספקת דם עשירה מאוד. הטחול הוא איבר מרכזי במערכת הלימפה, אשר ממוקם בבטן השמאלית העליונה. בדומה לכבד, הטחול מקבל אספקת דם עשירה. דרך טובה לזכור את המיקום של הכבד והטחול הוא המשפט כבד טחול, ימין שמאל. מתחת לכבד נמצא כיס המרה. אורכו כ7.5 סנטימטרים והוא מכיל כ50 מיליליטר של מיץ מרה.
נוזל זה מגיע אל התריסריון ומסייע בתהליך העיכול. הלבלב מפריש גם הוא מיצים לתריסריון, שגם הם מסייעים לתהליך העיכול. ללבלב תפקיד חשוב נוסף, שהוא ויסות רמת הסוכר בדם, על ידי הפרשת ההורמון אינסולין. בנוסף, באזור חלל הבטן עוברים כלי הדם הראשיים והגדולים בגוף, הווריד הנבוב התחתון ואבי העורקים הבטני. לסיכום, הכרת איברי מערכת העיכול ותפקידיהם קריטיים להבנת פגיעות בטן. בין הפגיעות הנפוצות והקטלניות ביותר שאנחנו עלולים להתקל בהן בשדה הקרב. עד כאן שיעורנו להיום, נתראה בשיעור הבא, בהצלחה.